היי בנות, מה קורה? אני כאן בטיול עם סאיה, ותוך כדי שאני הולכת איתה אני אומרת, וואי, איזה יום מטורף, תקשיבו, איזה יום מטורף. וזה מתחבר לי לאיך מתגברים על התאוות שיש לנו, בטח תאוות האכילה, שזה אחת התאוות הכי קשות בכלל. כל העניין הזה של האכילה זה המהות שלנו כאן. הרי חטא אדם הראשון זה היה קשור באכילה, חווה שאכלה את התפוח ופיתתה את הדם. ואני רוצה לתת לכם טיפ שמשנה חיים, שפשוט עוזר להתגבר על הכל. אז אני אתחיל ככה לשתף אתכן ולעשות מודלינג, בסדר? זה משהו שאני מאוד אוהבת לעשות, שזה אומר להתבונן על משהו ופשוט להעתיק ממנו את המהות, את הרעיון, את המשמעות, ואפשר לעשות את זה על כל דבר בחיים. אז אני אספר לכם את היום, את היום שיש לי היום. אני קמתי ככה בבוקר מוקדם, היום אני עם סאיה, בדרך כלל בבוקר יש לי 3 שעות שאני עובדת, אבל הבייביסיטר בנופש השבוע, אז אין מי שישמור על סאיה, אז אני במשמרת מה שיקרא מלאה. אז התחלתי עם סאיה, וסאיה מאוד מאוד אוהבת תנועה, מאוד אוהבת לצאת החוצה. אין מצב להיות איתה בבית יותר מדי זמן, בטח לא בבית שאני גרה בו עכשיו, כי עכשיו אנחנו גרים במעבר זמני, ואין כל כך מרחב, ואין אור, והיא מאוד אוהבת אור. ובקיצור, יצאתי איתה, עשינו הליכה של שעה פלוס, אתם רואות, אני כולי מזיעה, אבל ככה היה בבוקר. מיד אחרי ההליכה חזרתי הביתה והתחלתי לארוז משלוחים, כי מיקי בעלי, שהוא בדרך כלל אורז את המשלוחים, הוא נמצא היום גם בחתונה, וגם ברוך השם בשעה טובה קיבלנו את הבית שלנו, אז אנחנו מתחילים שיפוצים, אז הוא גם ככה מפקח על השיפוצים, והוא בקיצור עושה מלא דברים, אז הייתי חייבת לתת יד, ותקשיבו, זה סזיפי. ותוך כדי גם היה לי היום שידור חי של הכנה לניקוי רעלים, וגם תכננתי להראות להן איך אני מתארגנת ולצלם סרטונים, וגם את זה עשיתי. והנה עכשיו אני במשמרת שלישית עם סאיה, ואני פה, היא נרדמה, אני שומרת עליה, הולכת איתה בעגלה, אנחנו כבר הולכות איזה שעה ברגל. וכלפי חוץ זה נראה נורא נורא סזיפי ונורא קשה, וגם לשמור על הילדה וגם להרוז משלוחים, עבודה שחורה וכו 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 וכו. ואני רוצה לבוא ולסובב לכן את זה, ואני מקשרת את זה עכשיו לאכילה. אני, כשאני פועלת בחיים שלי, אני תמיד מחברת את זה למשהו גבוה יותר, למשהו משמעותי יותר. לצורך הדוגמה, כשאני אורזת חבילות לאנשים של מזון, אז אני פשוט יודעת שאני מביאה להם בריאות הביתה, אני עוזרת להם ליצור יותר אנרגיה, יותר חיות, יותר איזון. כמה משמעות יש בדבר הזה מסתם לארוז חבילות? וכשיש משמעות, אז אני מתעלה מעל הכל. עכשיו, רוב האנשים הם פשוט נתקעים בתפל. במקום לקחת את המהות ולהתעסק במהות וברובד הגבוה יותר, הם נתקעים בתפל. ואני אתן עוד דוגמה, לצורך הדוגמה בניקוי רעלים. אפשר רגע להתרכז במהות של הניקוי רעלים ולהגיד, יאללה, אני הולכת על זה, כאילו, אני עושה טוב לגוף שלי, אני הולכת להיות אנרגטית וחיונית, ואני מוכנה, מה שנקרא, להקריב כדי שיהיה לי את כל התוצאות המדהימות. ואני יכולה להתעסק בתפל של, רגע, מה אני אוכל? יהיה לי טעים, אני רעבה, יקב לי קצת הראש. עכשיו, זה לא מעניין הדברים האלה, כי כשיש לי למה מאוד מאוד חזק, אם אני רוצה לדאוג לבריאות שלי ואנרגטית וחיונית, ולעשות את כל הדברים שחשובים לי בחיים, אז פתאום המקום הזה של הלא טעים לי, כן טעים לי, קשה, לא קשה, כאבי ראש, פתאום זה בכלל לא משחק, זה לא אישו, אני אפילו לא מרגישה את זה. אני יכולה להגיד לכם שהיום, עם כל היום הסזיפי במרכאות שעבר עליי, אני מרגישה מדהים, אני אנרגטית, טוב לי, כיף לי, אני מה שקרה, אני בסוג של מתהלכת ברובד גבוה יותר, אני מעל הנסיבות, מעל החיצוניות, מעל מה שאני רואה בחוץ, ואני מתחברת לפנימיות שלי ולאמת הגבוהה. ואז קל לי לשים מטרות שהן כביכול נראות קשות. ואותו דבר לגבי האוכל. אני זוכרת שאחרי הלידה החלטתי שהדבר הראשון שאני עובדת עליו זה להפסיק לאכול בלילה. ומה שעזר לי זה תמונה מאוד מאוד חזקה שלי, שאני אנרגטית וכלילה וחוזרת לעצמי, ושאני חוסכת לפנסיה הגופנית שלי. תקשיבו, אכילה בלילה שוחקת את הגוף. כל פעם שאתם אוכלות בלילה אתם מאבדות מהפנסיה הגופנית שלכם. ואני בעזרת השם רוצה להזדקן, אישה בריאה, חזקה, אנרגטית, אז אני שומרת על עצמי. ופתאום כשיש לי איזה פיתוי לעומת תמונת החזון והדבר הגבוה הזה והמשמעותי הזה, אז אני אומרת, רגע, מה זה עכשיו המשולש פיצה הזה לעומת האנרגיה והבריאות והחיסכון לעתיד הרחוק? ולכן בעצם הטיפ כאן אומר, תתמקדו בדברים שהם משמעותיים וגדולים, ואז כשיש לכם למה מספיק חזק וכשיש לכם מה שנקרא משמעות מספיק גבוהה, זה לא משנה איזה פיתוי יהיה לכם, יהיה לכם את המשמעות, אתם ישר תתחברו למשמעות, ופתאום בסדר, שטויות, קוס קולה, איי, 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 איי.
אני אשים כוס קולה, פיצה, בורקס, כל אחת מה שעושה לה את זה, לעומת אנרגיה, בריאות, חיוניות, משקל מאוזן, להתלבש יפה, לקום בבוקר, להיות שמחה, לדאוג לעצמי, וואו, כאילו איזה דברים מטורפים. זה דברים הרבה יותר שווים, אבל ברגע שאני עסוקה בתפל ואני עסוקה במה אני מפסידה, כשאני לא אוכלת את הפיצה, את הבורקס או את ההוגה, אז ברור שיהיה לי קשה וברור שאני ארגיש, יואו, איזה סיוט, איזה סזיפי. אז בעצם הטיפ הוא כזה, תתחילו להסתכל על המשמעות של הדברים שאתן עושות, כי בכל דבר שאנחנו עושים, הכי סזיפי שיש, אפשר למצוא משמעות עמוקה, אפשר למצוא חיבור, אפשר למצוא משהו שייתן לי כוחות להמשיך להיות בעבודה השחורה. עכשיו תקשיבו, אין מה לעשות, היום יום שלה, יום יום שלנו זה עבודה ארצית. אני אסיים בפסוק מהמם שהיה בפרשה האחרונה, פרשת ראה, שזה בכלל פרשה מדהימה, פסוק שאומר, מלאה הארץ קנייניך. מה זה מלאה הארץ קנייניך? זה אומר שבעצם בכל דבר שיש לנו בארץ, אוקיי, בארץ הזו, בגשמיות נקרא לזה, אנחנו יכולים לקנות, אומרים לקנות את השם בעצם, לקנות משהו גבוה יותר, כל דבר אפשר לחבר לעבודת השם. עכשיו למה אני אומרת עבודת השם? לא בקטע דתי או להחזור אתכם בתשובה, זה לא המקום, אלא יותר בקטע של התעלות. של להתחיל להסתכל על הדברים השטחיים, הגשמיים, השחורים, הסיזיפיים, כדברים גבוהים, כדברים שאני בעצם עושה סוג של קידוש החיים. וכשאני דואגת לעצמי ואני מחזקת את הגוף שלי ואני מוצאת זמן לעצמי ועושה לי סדר באכילה, זה דבר גדול, בנות, זה לא דבר של מה בכך, זה דבר ענק ועצום, וכמה ברכה זה יביא לכם לחיים שתהיו במקום הזה. אז תקשיבו, אהובות שלי, אנחנו ביום ראשון יוצאות לניקוי רעלים, מעל 500 אהובות נרשמו, היום כבר התחלנו את ההכנה בקבוצה, הולך להיות מדהים, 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 מדהים. זה ספתח לכל מי שרוצה להתחיל את שנת 2020, ראש השנה, את שנת, לא יודעת איך זה בעברית, לא זוכרת, את ראש השנה, את השנה החדשה שלנו, השנה היהודית החדשה, באנרגיה, בבריאות, בדאגה לעצמה, זה ככה מתחילים. משם יש קורס המשך, ובאמת אני אומרת לכן, אהובות, אין דרך יותר מהממת מהדרך שאני מציעה לכם, דרך מתגמלת, דרך כיפית, וכל העצמה הזו שאתם רואות שאני עושה כאן, אני עושה את זה פי מיליון בקורסים שלי ובהדרכות שלי ובטח בניקוי, אז אני מזמינה אתכם להצטרף ומה שנקרא להתעסק במהות, במשמעות, רגע שנייה, לשים בצד את כל ההתנגדויות, את כל הקשקושים שיש לכם בראש, את כל התפל, את כל מה שלא חשוב, ולהתמקד בתכלס. איך אני יוצרת לעצמי השנה, שנה אנרגטית, שנה חיונית, שנה בריאה, שנה שבה אני שמה את עצמי במרכז ולא נותנת לכולם ורק אני בסוף. שנה שלפני הכל הבריאות שלי. יאללה, אהובות שלי, אני ממשיכה פה בטיול ואני רוצה לראות אתכן בניקוי. ביי ביי.